היוש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אז הרבה זמן לא עשיתי לכם סרטון של נשיקות. אז היום סרטון חדש של נשיקות יוצא לו לדרך, ואני הולכת להראות לכם איך מכינים נשיקות אימוג'י, מתוקים מתוקים, טעימים טעימים, ובמילוי נוטלה. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. נתחיל בהכנת מטבעות נוטלה. הכנסתי נוטלה לשקית זילוף עם צנטר עגול, לא חייב צנטר, מזלפים טיפות על גבי נייר אפייה ומכניסים למקפיא לחצי שעה. בינתיים מכין את הנשיקות. בקערת המיקסר נשים 3 חלבונים וקורת מלח ונתחיל בהקצפה על מהירות בינונית. ברגע שמתחיל להיווצר קצף לבן, נוסיף בהדרגה כוס סוכר. נעצור את המיקסר ונוסיף צבע מאכל חום ותמצית טעם. אפשר באיזה טעם שאתם אוהבים, אני השתמשתי בתמצית שוקולד. ונמשיך להקציב כרבע שעה עד לקבלת מרנג חזק, מבריק ויציב. נעביר את המרנג לסקית זילוף עם צנטר עגול ונזלף מטבעות על גבי נייר אפייה. ניקח את טיפות הנוטלה שהכנו מראש ונניח על מטבעות המרנג. נזלף את שאר המרנג בתנועות סיבוביות מסביב לנוטלה. נכניס לתנור שחומה מראש ל-90 מעלות כשעתיים עד שהנשיקות יבשות לגמרי. שמתי צמקאו צ'יפס לבן בתוך שקית זילוף והכנסתי את השקית לכוס עם מים חמים. הצמקאו נמס, עשיתי חור קטן קטן ואפשר פשוט לצייר איתו בקלות. אז אנחנו מציירים עיניים ופה בדיוק כמו האימוג'י. עשיתי את אותו הדבר בדיוק גם עם צמקאו חום, ואני מציירת את האישונים של העיניים. וטאדאם! נשיקות אימוג'י מתוקים במילוי נוטלה. ימי! איזה חמודי! לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה סרטונים הייתם רוצים לראות כאן בפעם הבאה. ונעבור למבחן הטעימה.